אני ערן מארגון לתת, וערוץ 10 נתן לי מצלמה כדי שתוכלו להתלוות אליי בימים האלה לפני פסח, שבהם אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי להגיע ל-200,000 משפחות נזקקות שאין להם פשוט אוכל לשים על השולחן. ועוד חלק מהמזון שנארז עושה דרכו למסעית של אחת העמותות. המצב מאוד מאוד קשה במדינה, לצערנו הרב, המון משפחות, המון אנשים. הגענו למצב שגם המעמד הבינוני פונה אלינו בבקשה לסיוע, אומרים ממש, אין לנו אוכל אחר. אנחנו, בין היתר, הדברים שאנחנו עושים מסייעים לניצול השואה. מצאה את עצמה אחת המתנדבות עם ניצול שואה שנפטר. לצערי אנחנו כל שבוע מתמודדים עם ניצולי שואה שנפטרים. השבוע זה היה נוראי. השבוע נפטרו 9 ניצולים. עוד לא פחות מהשבוע, יום רביעי, יום שני, 9 ניצולים. מה שנורא קשה זה גם אנחנו מסיים להרבה זוגות. אז האישה או מי שנשאר מתקשר לעדכן אותם. זה נורא קשה. אנחנו הולכים לבקר את סבתא, ולא ראינו אותה כבר 3 שבועות. את סבתא? סבתא, סבתא שלנו. גיטה כבר מזמן היא סבתא של מירב ושלי ושל הבנות. מה, זה לי אין סבתא? גם לי אין סבתא אחרת. סבתא היחידה שלי. שנה ראשונה הלכתי לתיכון, התחילה מלחמה. וזה. ופה נגמר הסיפור. מה שאנחנו עברנו לא יותר טוב, לא לעזור אותי, לא יכולה עכשיו. נושא עלינו בעיה. לא יכולה. לא קרה כלום. כמה פעמים התקשרו אליה, אמרו לה, שרוצים לבוא ולהביא, והיא אמרה, מה פתאום, יש אנשים שצריכים יותר. לא הסכימה. לא הסכמתי. למה? למה? אני לא שנור. אבא שלי, וזה שברייט פארק, זה דוד שלי. ואת הקמת משפחה בשאלית? לא, אנחנו... לא, לי אין ילדים. הנה, יופי. זה יופי. הנה, אתה רואה איזה משפחה יש לי? איזה כיף. נועה. גם מהמקום שבו גדלתי, גדלנו 4 ילדים בחדר. ההורים שלי נתנו לנו הכל, חסכו מעצמם כדי שלנו יהיה את כל מה שאנחנו צריכים. אני נמצא בדימונה ליד הבית שבו נולדתי וגדלתי. מה התחושה אלן שאתה מגיע לפה? בזמן שגדלתי פה בדימונה, אז ראיתי מצוקה בכל מקום בעצם. אני חושב שזה גם מה שהשפיע עליי. להיות אמפתי לדבר הזה, להתייחס אליו, לא להיות אדיש, לא לעמוד מהצד, אלא לעשות משהו כדי לנסות, גם לעזור לאנשים וגם לשנות קצת את המצב. לא היו אומן, נשאר פה עוד שלט של תיבת דואר. אם אנחנו המתנדבים והעמותות לא נעשה, יהיה אנשים שלא יהיה להם. בוא שב לידי רבע שעה, 10 טלפונים. לפני 5 שנים שהייתי מקבל מארגון לתת מצרכים, ואני לקוח שלהם, כן? הייתי מקבל 4 ארגזים כאלה. 1, 2, 3, 4. באוטו הפרטי שלי, הייתי נוסע ואני מביא אותו. היום קיבלתי את כמה משטחים קיבלתי, מותר לי להגיד. 5 משטחים קיבלתי. הרבה פעמים באות לכאן אמהות, עם תינוק ביד, ודמעות בעיניים, עומדות והן מתביישות, ואת אוטומטית, אתה יודע, הן נכנסות, אנחנו נותנים להן את התחושה הזאת של בואו, אנחנו איתכם, גם אנחנו שם. והן באות ונכנסות, ואז אני אומרת, סתם, דוגמה, אני כאן. בואי, בואי, רוצה מטרנה, בואי, ואז רגע, תביא לאיש הזה את זה, תביא לי. ואז כולם נכנסים, ואני משפחה אחת גדולה, ואחד עוזר לשני. וכשאתה הולך הביתה, אתה לא הולך כמו מסכם. אתה הולך בהרגשה כזאת, כאילו, גם אני עשיתי. באתי, לקחתי, אבל עשיתי, ומחר אני אבוא עוד פעם. אבל אני באתי משם.
אתמול שמעת את השידור, ולא אם אתם עושים לו הבית, איך יעשו לו את זה. כל הכבוד לך. ולמה? למה את עושה את זה? כי מה שיכולים עושים, לא? לי יש מה לאכול בפסח. אנחנו הולכים עכשיו לפגוש את אייל גולן שנרתם לעזור לנתת ולאסוף אוכל לקראת פסח. כל מי ששולח היום אס-אמס יכול לקבל שיר והקדשה מאייל. אתה יודע, לעשות כסף והכל, זה הכל בסופו של דבר הבל לבנים. מה שחשוב זה מה אתה נותן ומה אתה משאיר אותם בעולם הזה. ואני חושב שאנשים שאין להם מה לאכול בחר, זה לי בכל אופן זה עושה רע על הנשמה. חברים שאתה עושה את זה מהלב, אז הרבה תודה. והמוקד הטלפוני של לתת, שעה כבר אחרי 9 בערב. אז באמת נותר לי באמת להגיד לך תודה רבה על התרומה שעשית בעבר, ותרגישי טוב. ביי, תודה לך, חג שמח. תגידי, למה את עושה את זה בכלל? למה את פועלת פה במוקד הטלפוני? כי אני חושבת שאנחנו חייבים פשוט לעזור לכל המשפחות האלה שאין להם מה לאכול, ואנחנו באמת צריכים להירתם לעזרתם. ואני רואה בזה עבודת קודש. מה, מאיפה את מתחברת לזה? כי כשאני הייתי קטנה, אז גם אני הייתי במצב כזה. אני נמצא עכשיו במתחם התחנה ההיסטורי בנווה צדק. בין יתר הדברים אנחנו גם רוצים לעזור לאנשים מעבר לים. אתה אוכל הייתי. כן. היית במשלחת שלנו שם ב... הייתי במשלחת של הארגון. בתור מתנדב, בתור מתנדב ותיק. מתנדב, כן, 8 שנים שאני מתנדב בארגון. חילקנו שם 150 טון של ציוד, של אוהלים, סמיכות, ערכות היגיינה, מים, אוכל. זה הציון שבעצם מוביל את הקמפיין של התערוכה, שאתה מסתכל עליך, אני מסתכל עליך, ועכשיו אני רוצה לראות אותך משאר הדיש. זה בעצם הסאב-טקסט של המבט של הילד. אף אחד ממי שאני יודע שהיה בהייתי לא חזר כמו שהוא נסע. זה כולל צוותי החילוץ וההצלה, זה כולל הרופאים, זה כולל את החבר'ה המתנדבים של ישראל שהיו חלק מהמשלחת איתנו ביחד, זה הבנות של לתת והעיתונאים. אף אחד לא חזר אותו דבר כמו שהוא נסע. גם אני לא. כמה ימים לפני פסח, עברנו כמה תחנות, ואף פעם אי אפשר לדעת מה יקרה בדרך ומה תהיה התחנה הבאה, אבל היום יש לכל אחד מאיתנו את היכולת לשנות משהו, ולדעת שכשאנחנו יושבים עם המשפחה שלנו בערב החג, שעזרנו לעוד משפחה לשמוח גם. שיהיה חג